זכרו לברכה, שנפל בשביעי באוקטובר, לשאת דברים. אילנה, בבקשה. השבעה באוקטובר, עולמי התרסק. בני הבכור והאהוב, סגן ינאי קמינקה, בן 20, נהרג בקרב הזיקים, מופקר לקונספציה, נלחם בגבורה עם M16 בתחמושת אוזלת אל מול לוחמי הנוח'בה מצוידים היטב ברימונים וב-RPG שחלקו את החיים מגופו הצעיר. על האובדן הוא לא רק שלי. ינאי ואחרים שנטבחו ביום הארור ההוא היו דור המנהיגות הבא של מדינת ישראל. וינאי חשב הרבה על מנהיגות בחייו הקצרים. אני רוצה לשתף אתכם בערכים הפיקודיים שהוא כתב במסגרת קורס הקצינים. הערך הראשון, זה מילים שלו, אהבת החיילים ושירגישו שאוהבים אותם. מפקד מהשנייה הראשונה בה הוא מקבל את החיילים, צריך לקבל החלטה שהוא אוהב כל אחד ואחת מהם, ללא יוצא מן הכלל. אין דבר כזה מפקד שאוהב חייל מסוים פחות בגלל תכונת אופי או בגלל שהחייל בעייתי. לאהוב את החיילים שלך זה כמו שריר, ואם תאמן אותו מספיק, תצליח לאהוב את כולם. גם אם אתה כועס על חייל או מאוכזב ממנו או מעניש אותו, החייל אמור לדעת שאתה בתור מפקד אוהב אותו. הערך השני שהוא רשם, אחריות. כל בן אדם במחלקה שלי, כל אירוע שקורה במחלקה, הם באחריות מלאה שלי. בין אם זה המצב בבית, בין אם זה כל דבר שקורה בבסיס, אני לוקח אחריות על הכל. אחריות, אהבה ואכפתיות כלפי האנשים שאתה ממונה עליהם, ראיית האחר, ערכים שנעלמו מעיניהם של הרודנים היהירים השולטים במדינת ישראל. לא צריך להרחיב, התהום בולט לכל בר דעת. בתשעת החודשים שקדמו לשביעי לעשירי, עמדתי פה כל שבוע וצעקתי איתכם, פה זה לא פולין, פה זה לא הונגריה. ואני רוצה להגיד לכם, צדקנו. כפי שכתבו השבוע בארץ, ישראל הפכה להיות דומה הרבה יותר לרוסיה. אנשים שטופי מוח במציאות שמזכירה את הספר 1984, מציאות בה להרעיב 2 מיליון איש למוות, זה מוסרי. אלימות קשה, אלימות קשה, יומיומית ושיטתית של מתנחלים היא כמה עשבים שוטים ומלח הארץ. עם שמתפאר בכך שהוא מקדש את החיים, אבל מתעלם מהרג של עשרות אלפי גברים, נשים וטף, ללא מטרה, ללא תועלת וללא תאריך תפוגה. חיילים ואזרחים נמקים בשבי, ושיקורי הכוח חושבים שמספיק שיגידו שניתן להחזיר אותם ללא מחיר כדי להפוך את המשפט לנכון. השקרים והעיוותים האלה גרמו לכך שאני מתאבלת לא רק על בני, בעשרת החודשים האחרונים, אלא גם על ארצי. אבל ינאי, עם יכולות המנהיגות שלו, היה מקפיד לא להתעסק בביקורת על האחרים, אלא בחשבון נפש תמידי עם עצמו. אז לכבוד חודש האלול הקרב, בוא ניקח דוגמה ממנו ונשאל, מה זה הבית המשותף? אנחנו יודעים להפגין שזכויותינו נפגעים, אבל אנחנו לא יוצאים לרחובות למען זכויותיהם של מיליון הפלסטינים שחולקים איתנו את חבל ארץ זו. וכמו שאנחנו לא הולכים לשום מקום, גם הם לא, והבית המשותף הזה גם שלהם. כמו שהזכירו, עוד מעט תשעה באב, ואנחנו יודעים מההיסטוריה של קבוצות משיחיים וקיצוניים שרואים רק את הצרכים שלהם, הובילו ומוטטו את בית ראשון ושני. ואם נמשיך לא להתייחס בכבוד הראוי לאנשים שחיים לצידנו, נגיע גם לחורבן בית שלישי.
במשל של הכומר ממלחמת עולם השנייה, אם לא נעמוד לצד אחרים שנפגעים, לא יישאר מי שיעמוד לצידנו לעת בית צרתנו. לאחרונה עשיתי פודקאסט עם חברי היקר יעקוב רעבי, שותף בפורום המשפחות השכולות הפלסטינית ישראלית. יעקוב איבד את אשתו האהובה האישה ב-2018, שמחבלים יהודים זרקו אבן על רכבם. המראיין שאל אותי, איך את יכולה להמשיך להאמין בחיים משותפים אחרי השבעה באוקטובר? ועניתי לו, זה לא יפות נפש, זה אגואיזם. כי אני יודעת שהדרך היחידה לוודא חיים טובים ועתיד לשלושת הילדים שנותרו לי, זה לוודא שיהיו גם חיים טובים לילדים הפלסטינים שחיים איתנו פה. אני רוצה לסיים במשפט יחד ננצח. המשפט הזה קרא אותי לרסיסים במשך חודשים. מה זה אומר לנצח? הרי השבעה באוקטובר היה אסון, ואסון לא מנצחים. ומה זה עובר, מה זה אומר עבורי, עבור בן זוגי וילדיי, שרק הפסדנו את עיניי? ומה לגבי יחד? יחד עם מי? עם המנהיגים שהפקירו את עיניי? שלא הגיעו אליי עד היום ולא מוכנים להסתכל לי בעיניים. שלא לוקחים שום אחריות על מחדל הגדול בתולדות המדינה, עם אנשים שרומסים את הערכים הקדושים לי ומעמידים את ילדיי בדילמות מוסריות בלתי נסבלות בשירות החובה שלהם. היחד הרגיש לי כמו עוד צעד של כוחני של כפייה, ולא ניתן לתאר את הזעם ותחושת הבגידה שעלה בליבי. עד שמצאתי פרשנות אחרת למשפט, בה אני רוצה לשתף אתכם. במלחמה הזאת אין מנצח על חשבון המפסיד. כרגע העם הפלסטיני והעם הישראלי מפסידים יחד ובגדול. אם מתישהו ננצח, זה יהיה יחד. כי מגיע לכולנו, לילדיי, לילדים של יעקוב, ולילדים של כולנו עתיד טוב יותר. למדתי מעיניי, בני ומורי, שיעור חשוב על ראיית האדם. הוא ידע בתבונתו שכאשר צופים באדם, הוא נהיה צפוי, אבל כאשר רואים אדם, הוא נהיה ראוי. אנחנו, ישראלים ופלסטינים, עסוקים בלצפות אחד בשני, ושני הצדדים צפויים לגמרי. בוא נראה מה יקרה אם אנחנו נתחיל לראות אחד את השני. אולי בכל זאת אנחנו נמצא שבשני הצדדים יש הרבה מאוד אנשים ראויים.